ויטו, שלום. שלום. לפני 6 שנים אתה מקיף יקב נחל גרר. אז קודם כל, למה יקב ולמה נחל גרר? קמתי יקב, אחר קראתי לו נחל גרר. למה יקב? אמרתי שנהיה גדול, נעשה יין. היה פעם פנים בכל הארץ, ואני נוטע גם פה. והתחלתי ואמרתי שנעשה בלי חומר משמר, בלי סולפית. היין יהיה אורגני טבעי. למה נחל גרר? כתוב 300 פעם. לא אספר את כל 300 פעם. בפעם השלישית המלאכים באים לאברהם אבינו, אומרים לו, אנחנו הולכים להשמיד את סדום ועמורה. הופך להיות אצל מלך. הוא מתחנן בפני בנותיו, אל תסתכלו אחורה. הולכים מוצאת מערה. מערה של יין, מערה עם כדי יין. ובכדי יין יש יין. זה יין שירז. ואומרת הגדולה קטנה, הלכה האנושות. נחרבה האנושות, אז בואי נשקטה ביין. אני אקיים איתו, מזה יוצא מואב, מאב. למחרת היא אומרת גם לאחות הקטנה. אברהם אבינו נמצא למעלה, אומר, וואלה, זה נשאר סדום ועמורה, הולך נחל גרר. מפה מתחיל הסיפור. מה השאיפות שלך ליקב לעתיד? קודם כל לייצר יין טוב, מיוחד, ולעשות פה מעין סדנה. אני חושב שכל האזור הוא מתאים ליין, יהיו פה הרבה מאוד יקבים, ולעשות פה איזשהו מרכז, אפשר לראות מה עושים כאן, ומה מייצרים, דברים מיוחדים. תודה רבה, ויטו. רוצה לשתות קצת? כן, אבל זה אומר שאתה נהג תורן.